השעון של דוב ששרד את השואה וניתן לו במתנה לחגיגת הבר מצווה שלו. צילום מירי שנר, עריכה דוב תימר. זהו שעון המיוחד בו, חוץ מגילו שהוא כ-100 שנה, מבחינה היסטורית המיוחד בו שהוא שרד את השואה עד שהוא הגיע אליי למעשה. הוא שעון שלפחות נקנה בהונגריה, אני לא יודע תוצרת איפה, אבל המיוחד בו שלוח השעון הוא עם ספרות עבריות, א' ב', ויש עליו סימן, מין אמבלמה כזו שכותב יברכך אלוהים, ובאמצע כתוב ציון. השעון אבא שלי קיבל לבר מצווה שלו, שזה לבד כבר מעל 100 שנה כנראה, והמיוחד בנוסף ללוח הספרות הוא הבית של השעון שעשוי מכסף עם ריקויים, ריקויים מיוחדים, שאומנם הזמן עשר קצת השחיר את הכסף. רואים את המנגנון שהוא עובד, וכאן יש איזה קישוט חרוט בלי שום משמעות לדעתי.